גדולי הרבנים בעיראק, כולו חכם ששון מרדכי, בערך לפני 180 שנה היה חי. גאון אדיר היה, גאון עצום בתורה, בקבלה, חיבר המון ספרים. פרצה שריפה בעיראק, הכל נשרף בספרים שלו. שאר כמה ספרים שלו, כל ששון וכולי וכולי, ענק היה. הוא מספר סיפור בעצמו, מבהיל הדבר הזה. ראיתי בגיל 18, בחור צעיר. ערב שבת, בירושלים, למדו הרבנים מסכת יומה, שהיא מדברת על כהן גדול, על בית המקדש, על העבודה, איך עובדים, כהן נכנס ויוצא. היה ויכוח בין חכמי ירושלים, איך היה העבודה במקדש, איך הכהן גדול עבד, את הקטורת, את המחתה, מחלוקת. הוא מספר, אחד הרבנים קוראו לו הרב שמחה, אמר להם, רגע, מה הבעיה? אני אשאל את הכהן הגדול, איך הוא עשה עבודה? מי זה הכהן הגדול? יהושע הכהן גדול, קבור בעיראק. יהושע הכהן גדול. אמר, אני אעשה שם קדוש, שמות פלא פלאים, יקפוץ לעיראק, ילך לקבר של הכהן הגדול, ישאל אותו ויגיד לי. הוא מספר, והנה, הוא בא אליי, אותו רב מירושלים, ערב שבת. אומר לי, אני רוצה שתבוא איתי, לאן לבוא איתך? לקבר של יהושע הכהן גדול. למה? הוא אומר לך, באתי מירושלים. איך באת? סיפר לו שם קדוש, בוא איתי ביחד. אני אמר בן 18, תראו איזה מושגים. אני בא איתו ביחד, הלכה של שעה, נכנס תוך הציון, היה ככה ציון גדול, ודיבר איתו. אני הסתקרנתי לראות איך הם נראים. הוא מדבר איתו, איך מדבר איתו? הוא אומר, כותב, נכנסתי לחדר, וראיתי אותם, את הרב שמחה הזה המקובל, ונראה לפני יהושע הכהן גדול, כולו אור עליון, מדבר איתו ביחד, מסביר לו איך הייתה עבודה במקדש, כהן גדול. התעלפתי על המקום. מה זה, לראות כאלה דברים. אחרי שהוא גם מדבר איתו, אז הוא בא אל השמחה, העיר אותי. מה קרה לך? סיפרתי לו. אמר לו, אתה זכית לראות כאלה גדולים? תדע לך, אמר לו, או תהיה לך, תהיה אתה אדם גדול בתורה גם כן. נפרד והלך. אומר, סתם תבינו טוב, נבין טוב. מגיע אדם במושגים עליונים, יכול להגיע מקום למקום, ולהגיע לפה, לשאול כהן גדול. איזה קדושה בעם ישראל. ואני ראיתי בעצמי איך נראה יהושע כהן גדול. בקבר שלו, בעיראק, באים כל שנה לציון שלו. היה חזקה. המשפחה של הרב בן איש חי, משפחת חיים קבלו. בן איש חי, משפחת חיים. המשפחה של הרב בן איש חי, כל פעם לפני הזמן של הפטירה שלו, היו בעצם באים, את קבר משפצים, צורעים את הקבר, בלבן, שיהיה כל מסודר. טוב, היה חזקה שלהם. לא רצו שאחרים יקחו את זה מהם. פעם אחת, הוא אומר, שכחנו להכין את הקבר להילולה שלו. שכחנו. יש חי כותב. והנה בא להם בחלום. רגע אחד, מה שכחתם אותי? שכחתם לבוא את ההסכם הקבוע, החזקה שיש לכם עד כדי כך. לא יודע כמה גדולי עולם, גדולי ישראל, היה להם כוח אדיר. הוא מספר את בן איש חי. מביא לרעיון. לפי זה לא פשוט, זה קל מאוד. בעיראק, איזה מסגד גדול מאוד, שאיזה שייח ערבי, קליפה קשה מאוד, קראו לו אבו סיפן, סף זה חרב, כאילו שתי חרבות, זה קליפה קשה, והשייח קבור שם, וטומאה גדולה, מבצר גדול, מבצר ענק, מסגד גדול, הוא באמת התפרסם מעיראק, שכל אדם, גוי, יהודי, יש לו מחושים, בעיות, מגיע לשם, נותן שמן, נותן שם דברים אחרים, והם יומיים ומתרפים. ככה התפרסם, יומיים מתרפים. באו נשים עקרות, חולים, באים שם מתרפים. ונהיה רעש גדול.
כל הרבנים צעקו, אסור לבוא לשם. עבודה זרה, לא עזר כלום. לא עזר כלום. המקום הזה מרפא כביכול. מה יעשו עכשיו? כל הרבנים. הנה הרב הזה הגיע, אמר, אני אסדר להם את המקום. לקח כמה ספרים, שכר דירת חדר מול המסגד. מול. התחיל ללמוד, מהבוקר עד הערב. לומד. גומר ללמוד בלילה, והנה רואים שיש סדקים בקירות. הטיח יורד. יום שני לומד, יום שני לומד. מהבוקר. הקירות, לא הסדקים. תלו בחר, נזוז טיפה. זה לא אותו, לא אותו מבצע. יום השלישי הוא כותב, ישב ולמד, והנה משמיים, כל המסגד נבלע באדמה. משחק כותב אותו, מספר פסחים, את המקום הזה. כל המסגד נבלע באדמה. האדם חי בקדושה, בטהרה, לא צריך שום דבר אחר. ככה היו רבותיי. שאנשים מקודשים, קדושי העליון, כוח התורה שלהם. יהי רצון זכות חכם ששון מרדכי, תגן עלינו ועל כל ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן.